קונפליקט. אוקיי. עכשיו בוא נגיד, אני רוצה, יש לי, בוא נגיד, יש לי, נגיד, יש לי מבחר, יש אדם, יש לי מבחר של שלושה בנות זוג. בסדר? ויש כאילו, בוא נגיד יש אחת... פתרונות לחיסרון וכל הדבר. כן, בוא נגיד יש אחת, סתם דוגמה, בעיניי אני לא אלך איתה אף פעם. נכון? יש בעיניי מישהי שהיא לא מושלמת כביכול. גם על אף פעם, אז זה יכול להיות שמה קורה משהו ידעת. לא, לא, לא. בוא נגיד שהיא לא משנה. כרגע אתה לא רוצה. כרגע. ויש מישהי אחרת שהיא לא האידיאל שלי, אבל היא קצת יותר טוב מזה. כביכול, אין טוב אלא. יש איזה מישהי ש... בסדר. אז כמה שאני בא, זה לא אותו דבר בשבילי. באחדות, אם אני הולך אחורה, זה לא משנה, אבל אני הולך איתה. כי אני מרגיש רע. בסדר, בסדר. אבל כרגע, כרגע, פה, כרגע, בנפרדות שלי, אני ארגיש רע. אוקיי. אני כאילו שאני לא רוצה... אם אתה לא תאכל, למרות שזה אחד, אם אתה לא תאכל, תהיה רעב וזה יהיה רע, נכון? נכון, אז אתה שואל את זה כשאלה? לא, אז כשאתה אומר, אני יכול לבחור כל דבר, נכון, הרי זה לא משנה אם אני אוכל את זה או פחות. תקשיב, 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 תקשיב. אז יש מקום, גם לי יש כאילו... תקשיב, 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 נגיד שעכשיו אני רעב. אם אני אחליט החלטה, אני לא עושה שום פעולה עד שאני לא מבין למה אני עושה אותה, אני לא אוכל בסוף, למה? כי אני אגיע להשתוות, כי אתה אומר, אני רוצה לאכול. לא, אני הלכתי קדימה. ואוכל, אני יכול לאכול, אבל זה לא משנה, אני אכלתי, ונפטרתי. עם בחורה, אם אני אלך איתה, סתם דוגמא, נגיד, מתחתן איתה, תקשיב, תקשיב, תקשיב. אני אתגרש, אני מסביר לך משהו. אני מסביר לך משהו. אני מסביר לך משהו, נגיד שאתה רעב, ואתה מחליט החלטה עקרונית שאתה לא עושה שום פעולה עד שלא תבין למה אתה עושה אותה. לא תבין אף פעם שום דבר, תמות. רגע, שנייה, כי אתה תגיד, רגע, עכשיו אתה רוצה לאכול. אתה אומר, אני רעב, אני רוצה לאכול. ואז קופץ אתך מחשבה, אבל למה לאכול? רק אני לא רוצה, אני רוצה לחיות. ולמה לחיות? אני לא רוצה למות. ומי אמר שיותר טוב לחיות או למות? אז תיכנס ללופ הזה, ובסוף לא תמצא תשובה. עכשיו, אז מה יקרה? אתה לא תאכל. אתה לא תעשה שום פעולה, אתה לא תגור, אתה לא תעשה שום דבר. לכן, רגע, לכן... יש פעולה אוטומטית. לא, אין אוטומטי, אין אוטומטי, זה לא אוטומטי, אתה פשוט לא חושב על זה מספיק, אם תחשוב מספיק, אתה לא תוכל. עכשיו שנייה, מה שקורה כדי לאכול, אתה צריך לצמצם את עצמך. יש שם שבאת מירב, בדוק. כן, כן, כן. יש גם כמה סופים שעושים את זה. אתה צריך, נכון, נכון? כן. עכשיו שנייה, מה שאני טוען, שכדי לאכול, אתה צריך לצמצם את עצמך. מה זאת אומרת לצמצם את עצמך? להגיד, יש טוב ורע, ועכשיו אני אוכל. זה כמו אלוהים שהוא היה באחדות, והוא צמצם את עצמו, אמר, פה יהיה כיסא, פה יהיה שולחן, לכאורה, למה פה יש כיסא פה שולחן? אחד להגיד הפוך. אבל אם הוא היה נכנס ללופ הזה של ההפוך, הוא לא היה פה לא כיסא ולא שולחן. תבין? לא היה לך שום דבר, בכלל לא היה עושה שום דבר. הוא אומר, למה נעשה מקום וזמן? אולי נעשה זמן ומקום, אולי נעשה... לא היה יוצא מזה, אתה מבין? אמר, זמן ומקום, יאללה, זמן ומקום, סע. כמה? עשה. לא, אבל לפי מה החליט? זה אותו שאלה. מה החליט, עשה? לא, אין בזה הכי טוב. אין בזה, אבל לא, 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 לא. התשובה לשאלה הזאת זה מי ברא את הרצון של אלוהים. זה בעצם... אם תבין איך נוצר הרצון, אז תבין למה הוא החליט שפה יש כיסא פה שולחן. ספר לך. אז יש לך בספר כתוב. עכשיו אני אתפצל תבין, עדיין לא הצלחתי. מי ברא את אלוהים? כשתרצה לדעת, לא. כשתרצה לדעת איך. אם תרצה לדעת מי ברא את הרצון של אלוהים, אז בפעם הבאה... אז בפעם הבאה, אז בפעם הבאה... לא, רוצה להגיד משהו אחר. אז בפעם הבאה שתהיה לך זכות שאלה, אז תשאל את השאלה הזאת ולא שאלה אחרת. כי אתה תמיד אומר אני רוצה לדעת את זה, אבל כשיש לך את הזכות שאלה, אתה שואל שאלה אחרת. אבל אתה שואל. מה שבאתי להגיד, אם זה חשוב לך, היית שואל את זה והיית מקבל את התשובה. אם הצלחת לשכוח את השאלה, כנראה שהיא לא חשובה לך, לכן לא קיבלת את התשובה. עכשיו אוקיי, אז בוא נחזור. בוא נחזור, רגע, בוא נחזור לנושא שלך, מה אתה הבנת? מה הבנת אתה? אני הבנתי שמהמבט של הכל אחד, לא משנה מה תבחר, הכל טוב. כמו לשאול איך אני אשים את הכיסא, ככה או ככה? הנה, הוא שאל פה שאלה, לא יצאתם על פה שאלה. תסביר לי את השאלה שלך, מה השאלה שלך? אבל אני יכול להיות רע, איפה? רגע, אני עכשיו, כן, מה השאלה? גם אם אני אחליט ספונטנית, סתם, בלי לחשוב הרבה, לא, אתה יכול לחשוב הרבה, אבל אתה צריך לדעת מראש... שהכל אחד. שבסוף, בכל דבר יש חיסרון ויתרון, תמיד, נעבר עבר, חיסרון ויתרון. אז אני אתן למציאות להחליט בשבילי? לא, מה קשור? מה קשור? או שאני אחליט, אחראית, או אחליט, אתה, לפי איזה שיקול. אתה תמיד בסוף מחליט אקראית חלקית. כי אתה יכולת להמשיך עוד קצת לחקור, למה לא? אתה תמיד בסוף זה קצת אקראית. אני מסביר לך עוד פעם. אתה עכשיו יושב מולי, שואל שאלה, נכון? אתה לא באמת שואל אותי לפי מה להחליט.
אתה בעצם שואל אותי איך להרגיש טוב עם זה שאתה לא יודע מה להחליט. נכון? תחשוב, מה אכפת לך מה להחליט? כי זה מציק שאתה לא יודע מה להחליט. נכון? זאת אומרת, אתה, למה אתה שואל את השאלה? כי לא נוח לך מזה שאתה לא יודע מה להחליט. זה, אחרי, אם היה לך נוח מזה שאתה לא יודע מה להחליט, אז מה אכפת לך? זה, אתה אומר יותר טוב שישאר. עכשיו אני רוצה להסביר לכם, יש משהו טוב בזה שאתה לא יודע מה להחליט. לא, יש משהו טוב. לא, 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 לא. בזה שאתה לא יודע מה להחליט, זה בעצם, יש משהו טוב בזה שיש נפרדות, יש משהו טוב בזה שיש רע, יש משהו טוב בזה שיש ספקות. כי ברגע שאתה לא יודע מה להחליט, אז יש לך יותר כיווני חשיבה. תקשיב, אם הכיף שלך בחיים היה מגיע, נובע, מכמה המחשבה שלך פועלת, היית אומר, הלוואי שאני לא יודע שום דבר מה להחליט. למה? כי אם אני לא יודע שום דבר מה להחליט, וכל הזמן יש לי את הפינג פונג הזה בראש, אז המחשבה שלי יפה. עכשיו, עכשיו, אם אתה חווה את הנפרדות ממקום כזה, שאתה אומר, זה שיש לי טוב ורע, וזה שיש לי ספקות זה טוב, כי אני נהנה מזה, אז אתה אומר, איזה כיף לי שאני לא יודע מה להחליט, כי ככה אני יכול לחשוב ככה, ויכול לחשוב ככה, יש לי מלא תשורות, מלא אופציות, מלא תנודתיות. אבל אם אתה אומר, לא, אני רוצה את השקט שלי, אז רע לך מהתנודתיות הזאת. תבין עכשיו, מה הבנת? תסביר, מה הבנת? הבנתי שהשקפה צריך יותר של משחק מאשר לקחת את זה יותר מדי רצינות. אני אתן לו את זה יותר מוחשית. באמת מסוים. אם היית חווה, תקשיב, אם היית חווה שאתה אלוהים, לא, היית חווה שהכל אחד, בסדר? ואחרי הכל אחד אתה אלוהים. ומתוך אתה אלוהים הזה, אתה עכשיו יוצר נפרדות וצמצום, וזה שיש נפרדות וצמצום, זה עצמו רצונך, אז היה לך גם כיף מזה שאתה לא יודע מה לעשות. תראה, אתה יכול להגיד, גם רע לי מזה שאני לא הוא, רע לי מזה שאני את היכולות של השכן שלי. אבל אם אתה שלם עם זה שיש לך חסרונות, אם אתה שלם עם זה שאתה לא יכול לעוף כמו ציפור, ולא יכול לשחות כמו דג, ולא יכול לראות מה יש מעבר לקיר, אם אתה שלם עם זה, אז אתה גם שלם עם זה שאתה לא יודע מה להחליט. כי כל הנפרדות אתה חווה אותה אחרת. כאילו, ההבנה של האחד גורמת לך לחוות את כל הנפרדות בצורה אחרת. ואם אין לך אותה, מה? שוויון נפש? לא קשור על השוויון. לא. מצד אחד זה שוויון, מצד שני אתה מרגיש יותר רע כי אתה לא שם, מצד אחר אתה מרגיש יותר טוב כי יש לך יותר עניין שאתה לא שם. כל מה שאני טוען, תתרכז איתי, כל מה שאני טוען, זה שאם אתה מבין שזה גם אחד, בסדר? מבין ככה, אז עדיין אתה אומר, כן, אבל מה אני אעשה בסוף? מה אני אעשה בסוף? כי אתה עדיין בפרנויה, בפחד של מה אני אעשה בסוף. ובגלל שאתה כל כך לחוץ על מה יקרה איתי, אז אתה גם לא מצליח ליהנות מזה שאתה לא יודע מה יקרה איתך. אם אתה היית יודע מה יקרה איתך, אתה יודע איזה משעמם עליך החיים. הרי בחורה, אם אתה יודע מראש מה יקרה איתה, זה כבר לא מעניין אותך, נכון? למה כל הקטע של הכיף? של הלהתאהב, של ה... זה רואים, אם עכשיו היה לך עסק... עד שאתה גומר, ואז הוא הולך. אם עכשיו היה לך... אם עכשיו, אם עכשיו, אם עכשיו היה לך עסק, והיית יודע מראש כמה תרוויח בסוף החודש, עם איזה לקוחות לדבר, אתה אומר, מה אני רובוט? מה אני עושה פה? לא מעניין אותי, מה אני עכשיו מוציא לפועל של התוכנית האלוהית? לא רוצה. אני רוצה לחוות את ההתחדשות, שאני לא ידע, שמפה, שם, מבין? עכשיו, אבל מצד שני, אבל מצד שני, אתה גם כן רוצה את השקט הנפשי, אתה כן רוצה לדעת שייכנס לך מסכורת בסוף החודש. נכון, יש גם את הצד ההפוך, אתה כן רוצה לדעת שלא מנסים להרוג אותך, יש את הצד ההפוך. אבל אני מסביר את העניין, שמהצד של האחד, משם אתה אמור לקבל את השקט הנפשי, אז יש לך את השקט הנפשי מהצד שזה אחד, עכשיו אתה יכול ליהנות במשחק. אם אתה עכשיו, נגיד לדוגמה, אתה עכשיו רואה בקזינו שני אנשים משחקים. עכשיו, יש, עכשיו, אם היית מזדהה עם אחד מהם... אני דוגמה, אני עכשיו, אני מתעסק במסחר. בגלל זה, אני צריך דוגמה. כל החלטה שלי, אם אין לי איך על העסקה לא טובה, מה עסקי בזה? אם היית הכל טוב, לא חושב שזה עסקה, אז זה לא. אני מסביר לך עוד פעם, תקשיב. בוא ניקח דוגמה, בן אדם נגיד סוחר במטח, בסדר? סוחר בבורסה. הוא עכשיו צריך לקבל את ההחלטה. אני מתכוון לשאלה? שאני אומר אחד, אני מתכוון למה שאתה חושב שאני מתכוון. מה אתה חושב את זה? זה לא משנה, אל תיכנס איתי להגדרות, אני מתכוון לשלם, מה זה השלם? זה אחד? אחד פירושו ש... אפשר להגיד שהאחד הוא השלם? כן. אפשר להגיד את זה? כן, כן. אוקיי. בסדר, גם. עכשיו,
נגיד שעכשיו אתה סוחר בבורסה, ואתה רוצה לדעת לקנות את המניה הזאת או לא לקנות אותה. או במילים אחרות, להשקיע פה או להשקיע בחברה אחרת. למה דווקא אם לקנות או לא, גם להשקיע בתחום הזה או להשקיע בתחום הזה. לאמר, עכשיו, זה לחץ נפשי בצורה מאוד, אתה יודע, כאילו לא צריך לספר, שאמרו הרבה נכסים, הרבה דאגה, התכוונו גם לזה. אתה אין לך מושג, אתה לא יודע, ירד, יעלה. כי אם אין לך כסף, אתה לא מפחד שירד הדולר, אבל אם יש לך 100 מיליארד, אתה אומר, אם ירד באחוז, הפסדתי מיליארד, אתה מבין, זה הרבה כסף להפסיד. ואתה בלחצים וסיפורים. עכשיו, השאלה היא איך אתה חווה את זה. ויכול להיות שגם אין לך, זה לא משנה. עכשיו, השאלה איך אתה חווה את זה. אם אתה חווה, אני בכל מקרה טוב לי, בכל מקרה כל המציאות הזאת זה רצוני, או נעשה את ההיפוך, בכל מקרה כל המציאות הזאת זה לא רצוני. אפשר להגיד כל המציאות הזאת זה רצוני, אפשר להגיד כל המציאות הזאת זה לא רצוני. בשניהם זה לא אכפת לך. אם אתה אומר בכל מקרה כל מה שקורה זה כרצוני, אז הכל טוב לך תמיד. אם אתה אומר בכל מקרה כל מה שקורה זה לא רצוני, אז גם כן אותו דבר. אתה אומר, אז מה זה משנה לי? דפקו אותי פה, דפקו אותי, שם בכל מקרה דופקים אותי. אבל אם אתה אומר שזה... ואם אתה אומר, לא, אני אומר שתבין, שמבחינתי באחד, אתה יכול להגיד או תמיד טוב או תמיד רע, שניהם זה אותו דבר. מבחינתי תגיד תמיד דפקו אותי, זה גם בסדר, זה לא משנה. אם אתה אומר, אני אפסיד כסף גם אם אני אשקיע פה וגם אם אני אשקיע פה, אז זה לא משנה לך איפה אתה משקיע. אם אתה אומר, אני ארוויח כסף גם אם אני אשקיע פה, גם אם אני אשקיע פה, זה גם משנה לך. זאת אומרת, גם אם תגיד תמיד טוב, גם תמיד... כן, אבל שאתה חושב שייצא לך רווח, אתה לא יודע אם תפסיד או לא. חכה, חכה, אני מסביר עוד פעם. לא רווח בכסף, בבורסה, בפנימי, בתוך החיים. אם אתה אומר, תקשיב, לא משנה מה יהיה לי, אני ארגיש טוב. או שאתה אומר, לא משנה מה יהיה לי, אני בכל מקרה ארגיש רע. אז קודם כל, אתה כבר רגוע. אתה לא לחוץ מה, איפה, מה לקנות או למכור. אחרי שאתה טוב לך, שאתה בא אחד, ששניהם שווים לך, עכשיו אתה אומר, בוא נשחק את המשחק, ויכול להיות שאני אפסיד, ויכול להיות שאני ארוויח. אתה מבין? למה אנשים משקיעים במתח? אחת מהסיבות, בגלל המשחק של הקזינו. זאת אומרת, שאם הוא מראש היה יודע שהוא מרוויח, הוא לא היה משחק בכלל במתח, הוא אומר, אני לא צריך את הכסף הזה, זה לא מעניין אותי. כל הריגוש, אלה שעושים עסקים, שאחרי שיש להם את הכסף, הם עושים את העסקים רק בגלל שהם לא יודעים אם הם מצליחו או לא. אם הוא יודע מראש שהוא יצליח, זה לא יעניין אותו העסק. יש הרבה אנשים עשירים שזה העניין שלו. הוא עושה את העסק רק כי הוא לא יודע אם הוא מצליח או לא יצליח. אם הוא היה יודע שהוא יצליח, הוא לא היה נכנס לעסקה. זאת אומרת, זה לא מעניין אותי, זה לא מאתגר אותי. מה הבנת? קשה לא להחליט. שבר את הכסף. אני לא מבין על זה. קשה לא להחליט. זה בבסע. חברה לך, אני שאלתי אותו. לא אמרתי לטובה, דקי. אמרתי שזה אחד, לא אמרתי לטובה. אולי שניהם לרעה, לא משנה. מה הייתי פחד כרגע? תסביר, מה הבנת? לא, אז פעם על זה. תסביר את מה אשפת לך. במבט של הכל לא משנה, מה שאני לא אחליט, זה בסדר. או גרוע באותו מידה, או טוב באותו מידה. לא, תזכור, זה גם שניהם לא בסדר. אבל זה לא מביא אותי למשהו פרקטי. עדיין. להיות טומטום זה טוב, להיות טומטום. שנייה, אתה שואל, אתה אומר, אבל איך ההבנה הזאת עוזרת לי להחליט? נכון? בוא נפרק את השאלה שלך, מה אתה מצפה שיקרה? אם נגיד היינו עושים קורס מסחר במתח, אתה חושב שזה עוזר לך לקבל החלטות? שנינו יודעים שלא. בן אדם, אני רוצה לתת לכם דוגמה. בן אדם עכשיו מתעסק בבורסה, בסדר? והוא רוצה לדעת, עכשיו נגיד השכן שלך בא, לא מבין בזה, בכלל, בכלל לא מבין בזה. אומר לך... אני רוצה לחזק אותך, פעם עשה בו קוף, ושהוא סתם מכר. אני אדם, מכיר את הסיפור. והוא יוצא שהוא זכה פעם. פעם? שנייה, תקשיב, תקשיב, תקשיב. עכשיו נגיד בא אליך ילד בגיל 3, אומר לך, תגיד לי, מה לקנות? את המניה הזאת לקנות או למכור? מה אתה אומר לו? אתה אומר לו, לך תלמד את הנושא, ואז תוכל לדעת, נכון? אבל אם היית הולך ועושה קורס, כן היית יודע אם לקנות או למכור? גם לא היית יודע אם לקנות או למכור. ואם היית עושה 20 קורסים, ואם היית עושה 30 קורסים, ואיך אני יודע שלא היית יודע אם לקנות או למכור? הייתי לומד את זה. רגע, שנייה. ואיך אני יודע שגם אם היית עושה 100 קורסים, גם לא היית יודע אם לקנות או למכור? כי עובדה שכולם לומדים, ובסוף אף אחד לא יודע. כי אם עובדים, כולם היו קונים את זה. או לא מוכרים את זה. ככה באפלט, או ככה אנשים שזה מעבר לזה, יש לו מידע פנימי, יש לו... אבל אף פעם הוא לא יודע באופן מוחלט. מוחלט לא. יפה, מוחלט זה יפה, אבל עדיין, אבל הוא תמיד מאמר בסוף. כן. תקשיב, אם אתה קונה עכשיו מניה, זה אומר שמישהו גם רצה למכור אותה, נכון? עכשיו, אם הוא היה יודע בוודאות שמחר זה יהיה שווה עוד,
למה אתה קונה? כי אתה אומר, מחר זה יהיה שווה עוד. אבל אם הוא היה, אבל אם הוא היה חושב שמחר זה יהיה שווה עוד, הוא לא היה. זאת אומרת, שעל אותו שיקול שאתה אמרת, אני רוצה לקנות, הוא אומר, אני רוצה למכור. אבל זה תמיד ככה. זאת אומרת שגם אחרי 1,000 שנות לימוד, אתה בסוף לא יודע מה לעשות. אתה לא יודע מה לעשות. אלא מה, אתה חווה את זה אחרת. הלבטים שלך יש לך יותר לבטים. עכשיו, אם היית אומר, בוא נעשה אקראית, מבחינה סטטיסטית, אתה יודע,